מה קורה חלבונים? תודה רבה שבאתם לעוד סרטון מדהים שלי, שון חלבאואן. והיום אנחנו לוקחים אתכם לפול דיי אוף איטינג, לא רק שלי לקראת ההכנה לתחרות בנורווגיה, אלא גם קבלו אותה מתאפרת. אינבל! אינבל עושה היום אחד לאחד מה שאני אוכל, היא אוכלת. 2000 קלוריות שלי, 2000 קלוריות שלה. היא חצי בגודל ממני, אבל עדיין חיתוף תחרותי יכול להיות מעניין לראות איך זה מגיב עליה. כל מיני מניפולציות של הגוף, מלא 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 חלבון, קצת מאוד פחמימה, הרבה שומן בתפריט שלי. אתם גם תראו את התפריט שלי וגם תראו איך אינבל מצליחה או לא מצליחה לשרוד את התפריט שלי. את מוכנה לזה? לא. לא, אנחנו נתחיל ברגע זה, let's go. טוב, אנחנו כאן עם שתי יופ לגויים לכל אחד, עם 20 גרם חמת בוטנים בתוך שניים מהם, זה אומר 10 פה ו-10 פה. ויש לנו פה את יופ לגו בננה קרמל, יש לנו פה עוד יופ לגו בננה קרמל, יש לנו פה הפרסק, תרשמו למטה מה אתם הכי אוהבים, איזה טעם הכי טעים, ואת הדובדבן שהרבה חולקים עליו. ואם בל בוקר טוב, התעורר? כן. ארוחה ראשונה, כמובן בקבוק מים, ליטר אחד, וזה הראשון ליום, יש לנו שניים כאלה, מינימום, אוקיי? One eternity later. ברוכים הבאים למיל נאמבר 2. זה הזמן שלנו להראות את הארוחה שהיא די הכי גדולה ביום לדעתי. הכי גדולה ביום, יש לנו פה שתי מלפפונים גדולים, קצת וג'יז, יש פה איך קוראים לדבר הזה? כרוב ניצנים? כרוב ניצנים, קצת בשביל הירוקים, בשביל הווג'יז, 200 גרם חזה עוף ו-180 גרם בטטה. על זה נתנו עוד 20 גרם של חמת בוטנים שאוכלים במהלך היום, 40 גרם חמת בוטנים במהלך היום, 20 בארוחה הזאת, 20 בארוחה הקודמת. סיימנו את מנת חמת בוטנים שלנו היום, ואת עכשיו תהני מהחמת בוטנים על חזה עוף שאני המצאתי. האמת שזה נראה טעים. זה נראה טעים וזה מריח מדהים. וזה המים שלך שנשארו לך מקודם, ואני כבר בבקבוק השני דרך אגב. 2 ליטר ביום, הנה הוא, הליטר השני. מינימום 2 ליטר ביום. ובארוחת ערב יש טונה. נכון. אני לא אוכלת טונה. את אוכלי טונה, את אוכלת בדיוק כמוני. יש לנו שתי פחיות טונה בערב. וואו. שתי פחיות טונה בערב. אין מצב כאילו בחיים. חכי לערב, חכי, חכי, את לא תקי את זה, יהיה בסדר בערב. יהיה בסדר. זה הזמן שאנחנו עושים לייק לסרטון למי שעשה... קקי. קקי היום, let's go. ביסים אחרונים, ביסים אחרונים, ביסים אחרונים. יש לנו את זה, יש לנו את זה, מיל נאמבר 2, דן, גם של אינבל, כל הכבוד. יש לנו עוד 3 ארוחות, לא גדולות כמו זאתי, זאת הייתה הכי גדולה במהלך היום. ומה את חושבת להתני לי דירוג פה? פלינג פלינג פלינג. לפי טעם, שובע ונראות. נראות, כאילו נראה טעים. נכון. שבע. פלינג, בנראות, הלאה. שובע, 200. 200 מתוך 10, סובע, אצלי זה 4, באמת. ו... טעם? טעם טעים. טעים כמה? 7. 8. תלוי ביחס לחזה אופי. אני נותן את זה 9.5, קל. טוב, זאת הייתה מיל נאמבר 2, אנחנו נפגש בארוחה הבאה, חברים להתראות. ארוחה מספר 3 להיום. let's go, מה יש לנו כאן? שתי פיתה קוסמין לכל אחד בעצם, זה אומר פיתה קוסמין אחת. קצת חמוצים, קצת פיקלס, קצת פטריות, ו-100 גרם של גבינה צהובה תוך פיתה קוסמין, ונגיע קטשופ איז לייף, כדי שיהיה לנו קצת רטוב ונעים בפה. התחלנו לפני 5 דקות. 2 hours later. שתי סקופים של אבקת חלבון. זה הזמן שאתם רושמים לנו פה בתגובות למטה. מה האבקת חלבון אהובה עליכם, חברים וחברות? אתם יודעים בדיוק מה האבקת חלבון אהובה עליי, ואתם יודעים בדיוק מה יש פה. 2 סקופס של מה? let's go. זה הזמן שאנחנו נותנים את זה לפני אימון, לפני האירובי. ואז טונה. זה לא יקרה. אם הגעתם עלי כאן בסרטון, חברים וחברות, אני אוהב את כולכם, תודה רבה לכולם, לכל מי שעוקב. בבקשה, זה הזמן, שימו לב שאתם סאבים לערוץ, פלינג, כי אני שם לב הרבה מאוד שאנשים לא סאבים לערוץ שלי. הם רואים אותי ביוטיוב, אבל הם לא סאבים לערוץ. זה חשוב לי מאוד, וממש ממש חשוב לנו שנעשה סאבים ונתקדם עם הסאבים, כדי שנוכל להתקדם בוולוגים, ויש לי עוד מלא רעיונות לוולוגים מגניבים, ועוד מלא טירוף, ועוד מלא כיף שקשור לכושר, ולאתגרי אוכל, ולתחרות שעוד מעט הולכת להיות לי בנורווגיה. זהו, שוק אחרון. שוק אחרון! יס! טוטל קלוריז, פלינג, של הארוחה הקטנה והחמודה הזאת. ואם בא לסורדת יפה, הגרמים חלבונים שיש לך בגוף הם מאוד מאוד גבוהים כרגע. בחיים לא אכלת כל כך הרבה. בחיים לא אכלת כל כך הרבה חלבון. אז זה הזמן לצאת לאירובי, תן אותה באירובי, נפגש בארוחה האחרונה, והטונאית הבאה. לה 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 לה
מה, אין סיכוי? לא. אז איך תעמדי באתגר? אני לא אוכל את זה. אין מצב, נו. תמצא לי תחליף. יש תחליף לטונה, ואני רוצה שתאכלי טונה. לי יש שניים. תאכלי לכל אחד, אחד שלם. את לא אוכלת טונה אחת אפילו? תפתחי ותאריכי. לא יהיה פואנט על האתגר, אני אקיא את הכל. זה לא טוב, אנחנו נמצא תחליף. אוקיי, אני אחפש את התחליף. Eventually. יש לנו את זה? נורא אחרונה. חברים בחברות, השעה 12 וחצי בלילה. ענבל מתה מהעייפות. מתה בכללי. אני מוכן לארוחה האחרונה. אני לא מתפקדת. שימו לב לדבר המטורף הזה, יש לנו פה 4 לבן ביצה, וביצה שלמה אחת כחביתה. קצת נגיעה של, איך קוראים לזה? שיפקה, בשביל החריפות. ופה נתתי 2 טונה, תוך הטוסטר, עם קצת ביצה שתחזיק את זה. תבינים שיהיה לי מושג מים. וענבל. יש לי ביצים. עם הביצים, 4 ו-1, אבל בלי טונה. והשאלה היא, אם אני מוותר לך. על החלבון, ואת נכשלת במשימה. לא. או שאת נותנת עכשיו 2 תחליפים ל2 מנות טונה. אני רוצה לעמוד באתגר, תביא לי תחליף. יש תחליף, אוקיי. בואו נדבר קלוריות. פחית טונה אחת שווה לפחית קוטג' אחת 5%? 5% בטוח, לא? 5% בטוח, אוקיי. אין לנו 3%. יש לנו 3%. יש 3%? יפה, תביא 3% אחד בכל מקרה. זה 1. 2. תביא עוד פחית קוטג'. עד החלבון 20 גרם. יש לנו פה את הערכים של הארוחה הזאת. ממש פה, זה הארוחה שלי, וזה בדיוק אותה כמות חלבון, אולי עם סטייה של ממש בקטנה, וקלוריות גם סטייה בקטנה, אבל זה אחלה של תחליפים, קוטג' 3% מחליף פחית של טונה, יוגורט פרו 1 מחליף, אז זה 130 קלוריות, הרווחת פה עוד קלוריות, בוא נתחיל, let's go. Soon after. סיימתי. עכשיו נשאר לך רק עוד 20 גרם. אני מנקה. לא תגיד שלא. אני בשוק, אני בשוק. אתה יודע פיזיק? Oh my god, food baby. וואו, תוריד את הידיים שם. וואו. איך אני רואה? איפה הקוביות? אוי ואבוי לנו. בואי להישקל, בואי. אני צריכה ללדת. שקילה, קדימה, לעלות, לעלות, לעלות. שקילה, תחרי אתגר, let's go. כמה את אומרת? Oh my god. 49.8. וואו. פיזיק צ'ק. עלית 2 קילו ומשהו. כן, הכל בבטן. 2 קילו ומה? פאק. 2.3 נראה. וואי, בשוק. טוב, אם אתם רוצים לראות עוד דברים כאלה של ענבל ואתגרים שלה, תגידו בתגובות ואת תעשי אותם. לא תודה. אבל למדת באתגר ממש ממש טוב. אנחנו גאים בך ממש. וכל העובדים החדשים שעכשיו עושים סאב לערוץ, אומרים תודה רבה לענבל. נתראות חברים, נתראה בבלוג הבא. אני רוצה שתפליצי עליי, שמעת?